כשמדברים על רסברי פאי, אנחנו לרוב מדברים על משהו שנראה בערך ככה. לוח, יציאות, חיבורים. אבל גם זה מחשב רסברי פאי מלא. הרסברי פאי 400, שמאפשר לכם פשוט לחבר את המסך ולהתחיל לעבוד. בואו נראה מה תקבלו בערכה. כמו שאתם רואים, במבט ראשון זה נראה פשוט כמו עוד מקלדת, אבל כשמסתכלים מהצד מגלים את ההבדלים. הפרופיל, כמו שאתם רואים, שמן יותר. בתחתית יש לנו פה את פתחי האיברור, ומאחור נמצא את כל החיבורים והיציאות. יש לנו פה את חיבורי ה-GPIO לחיישנים, כפתורים, כל מה שבא לכם לחבר למעשה. כרטיס ה-SD שתקבלו בערכה עם מערכת ההפעלה. שתי יציאות מיקרו HDMI, חיבור לחשמל מסוג USB-C, שני חיבורי USB 3, חיבור אחד USB 2, יציאת רשת וחיבור למנעול. אנחנו קיבלנו לבדיקה את הערכה מלאה שכוללת חוץ מהמחשב מקלדת, שני שמתחבר למחשב עם USB-C, יש לנו את העכבר הרשמי, מתאם לכרטיס ה-SD, כבל ממיקרו HDMI לחיבור HDMI מלא, והמדריך הרשמי למתחילים, שכולל את כל ההסברים על הלוח, מה זה רסברי פאי, וצעדים ראשונים ודוגמאות קוד בסקרץ' ופייתון. אז איך המחשב, ומה הוא דומה לדגמים הקודמים, במה הוא שונה, ולמה הוא בכלל מתאים? הכל בסקירה המלאה שלנו שמחכה לכם עכשיו באתר Geek Time.